שאלה מספר 4, שאלת הספקים, איך אנחנו רואים את זה? יש לנו איזושהי עבודה מסוימת שנעשית בזמן מסוים, ואנחנו רואים ששישה בנאים צעירים בונים יחד בניין אחד ב-4 שעות, ובנאי מיומן בונה בניין בשעתיים. שואלים, כמה זמן ייקח לכולם יחד לבנות בניין אחד? אז בעצם שואלים אותנו על איזשהו הספק משותף של השישה בנאים הצעירים והבנאי המיומן. אז מבחינתי אני מסתכל עליהם כמו שני פועלים. למה? כי יש שישה בנאים צעירים שיש לי את ההספק שלהם, מבחינתי הם פועל אחד, אני יכול להתייחס אליהם כפועל אחד, לא מעניין אותי כמה כל אחד מהם בנפרד עושה, אלא מעניין אותי כמה כולם ביחד עושים. אז השישה בנאים צעירים, ההספק שלהם, אני מזכיר את הנוסחה, הספק שווה עבודה חלקי זמן, או הספק כפול זמן שווה עבודה. אלה שתי הנוסחאות שאנחנו עובדים איתן. אז ההספק של ששת הבנאים זה העבודה שלהם, שזה בניין אחד ב-4 שעות. זה ההספק שלהם. ההספק של הבנאי המיומן, שוב פעם, העבודה שלו בניין אחד חלקי שתיים, חלקי שעתיים. זה ההספק שלו. מה ההספק המשותף שלהם? זה בעצם השלב הבא. בהתחלה אני מאבד את הנתונים, לוקח את ההספקים, והשלב הבא שלי זה לבנות את ההספק המשותף. אז הספק משותף זה בעצם סכום ההספקים שלהם, רבע ועוד חצי. רבע ועוד חצי, או שני רבעים, זה שלושה רבעים. אז זה ההספק המשותף, וכל מה שנותר לי לעשות זה להציב אותו בנוסחה. אז ההספק המשותף, שלושת רבעי, כפול הזמן שיקח להם לבנות, שזה הנעלם שלנו, שווה לעבודה בניין אחד. כלומר, ייקח להם, אם אני מכפיל בהופכי, ב-4 שלישים, T שווה 4 שלישים, שזה 1 ושליש. מה זה 1 ושליש? זה שעה ושליש. תשובה מספר 1.